רבותיי, זה אמת, אז איך אפשר לחיות בשקר? אל תשגעו אותי. יהודי לא יכול לברוח מהיהדות שלו. האמת תרדוף אחריכם. היא לא תניח אתכם. ואי אפשר לברוח מהקדוש ברוך הוא, אנחנו כל יום מתקרבים אליו. והיה יהודי אחד שאמר, אתה יודע מה לי יש פתרון? אני אברח בכלל מהיהדות. איך אתה תברח? אמר דבר פשוט. אני הולך לגוי, בקש להתנצר. יהודי לא יכול להיות לא יהודי. אבל הוא אמר כן. הלך אצל גוי, אמר לו, אני רוצה להתנצר. אמר לו, אני מסכים, בתנאי שבעוד 6 חודשים, אם תעמוד בתנאים שלי, אני אעשה ממך גוי. אמר לו, מה? אמר לו, 6 חודשים אל תאכל דגים. אמר לו, למה לא אוכל דגים ביום שישי? אמר לו, אתם אומרים, היהודים, כל האוכל דג ביום דג ניצול מדג. כל האוכל דג ביום שישי, ביום דג, דלת ג' יום שבת, ניצול מדג דין גהנום. אל תאכל. אמר לו, טוב שלי, מה אתה עשיתי? לא יודעת את זה. אמר לו, בסדר, אבל אתה לא תאכל? לא. עברו 6 חודשים, לא אכל, חזר לגוי הכומר, אמר לו, עכשיו תעשה ממני נוצרי. אמר לו, אני מוכן, תעמוד כאן, העמיד אותו. הוציא קופסה קטנה של מים מהכיס, הכניס את האצבע בפנים ואמר ככה, אתה לא יהודי, אתה גוי. אתה לא יהודי, אתה גוי. אתה לא יהודי, אתה גוי. אמר לו, זהו? אמר לו, כן, סגר, החזיר. אמר לו, עכשיו לא חייב להניח תפילין, לא שבת, לא כלום. אמר לו, כלום, אתה פטור לך. הלך, אמר לו, רגע, מה, צריך לבוא ביום ראשון לכנסייה? אמר לו, גם זה לא צריך, לך. רק אמר, אל תאכל בערב שבת דגים. אמר לו, לא תחף, הבטחתי. הגיע יום שישי, קנה דג וואחד כזה גדול. בשביל 6 חודשים שלא אכל. שם על השולחן. מגיע הנוצרי הזה להסתכל לבדוק אם הוא לא עבד עליו, מציץ דרך התריסים, רואה יש לו אוכל דג. התחיל לצעוק רמאי, שקרן, פתח! פתח לו, אמר לו, מה אתה צועק? אמר לו, אתה שקרן, אמר לו, שלא תאכל דגים, הנה יש לך דג על השולחן. אמר לו, איפה דג, מה אתה חולב? אמר לו, תפתח, אני אראה לך. פתח לו, אמר לו, הנה דג! אמר לו, זה לא דג. אמר לו, מה זה לא דג? הנה עין, סנפירים, כזה, הכל יש לו. אמר לו, זה לא דג. אמר לו, אז מה זה? אמר לו, זה צנון. אמר לו, מה צנון? זה צנון גדול. איך יכול להיות כזה צנון? אומר לו, אל תשגע אותי. אומר לו, אני משגע אותך, אתה שיגעת אותי. אתה, אני למדתי ממך אותו דבר. קניתי את הדג, אבל קניתי מים. ואמרתי לו, אתה לא דג, אתה צנון. אתה לא דג, אתה צנון, אתה לא דג. אז יהודי אי אפשר להפסיק להיות.